פרק נון גימל. מי המיל לשמועתנו, וזרוע אדוני על מי נגלת, ויעל כיונק לפניו, וכשורש מארץ סייה, לא תואר לו ולא הדר, ונראהו ולא מראה ונחמדהו, נבזה וחדל אישים, איש מכאובות וידוע חולי, וכמסתר פנים ממנו נבזה ולא חשבנוהו. אכן חולינו הוא נשא, ומכאובנו סבלם, ואנחנו חשבנוהו נגוע, מוכה אלוהים ומעונה. והוא מחולל מפשענו, מדוכא מעוונותינו, מוסר שלומנו עליו, ובחבורתו נרפא לנו. כולנו כצאן טעינו, איש לדרכו פנינו, ואדוני הפגיע בו את עוון כולנו. ניגס והוא נענה, ולא יפתח פיו, כסה לטבח יובל, וכרחל לפני גוזזיה הנעלמה, ולא יפתח פיו. מעוצר וממשפט לוקח, ואת דורו מי ישוחח, כי נגזר מארץ חיים, מפשע עמי נגע למו. וייתן את רשעים קברו, ואת עשיר במותיו, על לא חמס עשה, ולא מרמה בפיו. ואדוני חפץ דכאו החלי, אם תשים אשם נפשו, יראה זרע יאריך ימים, וחפץ אדוני בידו יצלח. מעמל נפשו יראה יסבע, בדעתו יצדיק צדיק עבדי לרבים, ועוונותם הוא יסבול. לכן אחלק לו ורבים, ואת עצומים יחלק שלל, תחת אשר הערה למוות נפשו, ואת פושעים נמנע, והוא חטא רבים נשא, ולפושעים יפגיע.